כפי שראינו כבר היום, מחקרים בתחום הבריאות תמיד מעניינים את כולנו. העניין הוא שבדרך כלל הדרך בין תוצאות המחקר לבין החיי היומיום שלנו היא ארוכה ביותר. היום אני הולכת לספר לכם על מחקר שתוצאותיו תוכלו לאמץ כבר היום בלילה בבית. המחקר עוסק בחומר שנקרא מלטונין, שידוע גם כהורמון החושך. החומר הזה אחראי על שעון ביולוגי שלנו, והוא מווסת לנו מחזוריות שבין יום ללילה. הוא בעצם עוזר לנו להירדם בערב ולא להתעורר עד הבוקר. כמות מלטונין בגוף שלנו יורדת בהשפעת האור, ובלילה בחושך יש לנו הרבה יותר מלטונין. אנשים שקשה להם להירדם כבר היום יכולים לקבל מלטונין בכדורים, וזה עוזר להם. עכשיו, אתם בטח שואלים את עצמכם, אבל אם אני ישן מצוין בלילה, למה החומר הזה אמור לעניין אותי? העניין הוא שלאחרונה גילו שהחומר הזה יש לו תפקיד חשוב מאוד במניעת הסרטן. יש לזה כבר הרבה עדויות עקיפות וישירות. קודם כל, אחד העובדות המעניינות שעוררה את סקרנות החוקרים היא שאצל נשים עיוורות יש ב-70% פחות סרטן השד מאשר נשים שרואות טוב. זאת אומרת, אם נשארים כל הזמן בחושך, זה עושה משהו לסרטן השד, משהו חיובי. חוץ מזה, ידוע שסיכוי לסוגי סרטן מסוימים, כגון סרטן ההרמונית או סרטן של מעי הגס, יש לזה סיכוי יותר לאנשים שעובדים בלילה, בתאורה מלאכותית, או לאלה שגרים בחלקים צפוניים של כדור הארץ, שם חלק מהזמן בכלל אין חושך. כבר היום ראו בעכברים בצורה ישירה שבחושך הגידולים הסרטניים גדלים יותר לאט, והוכיחו שזה בהשפעת החבר שלנו מלטונין. עכשיו מחפשים דרכים איך בעצם לאמץ את התכונות המצוינות האלו לטיפול בבני אדם. ויש כבר עדויות ראשונות שזה עוזר, זה מגדיל סיכויי הבראה בסרטן השד, וגם מקל על תופעות לוואי של כימותרפיה. הבעיה היא שאם לוקחים כדורים של מלטונין, מה שאפשר לעשות בעצם כבר עכשיו, זה פוגע בשעון הביולוגי שלנו ובמערך השינה. אבל כבר היום אתם יכולים לעשות משהו בשביל ליצור הרבה מלטונין. ללכת לישון יותר מוקדם, לישון בחושך, לישון הרבה שעות, ולנסות לא להתעורר במשך הלילה. אז פעם הבאה שמישהו מעז להעיר אתכם, תגידו לו, עזוב אותי, אני עוד לא יצרתי מספיק מלטונין, אני נשאר לישון. שלושה כללים, לישון הרבה, לישון בלילה, לישון בחושך, ותנסו את זה בבית כבר היום.